לעשות זה לקחת שוט להצליף על האוויר לבדוק אם הוא שביר אבל אני עומד כמו חמור ולא עושה דבר הוא מגרד קצת את האור אז זה פשוט נשבר מה שמתחשק לי לעשות זה לקחת מוט לקפוץ על הגגות לראות אם יש עוגות אבל אני עומד כמו חמור ולא עושה דבר הוא מגרד קצת את האור אז זה פשוט נשבר מה שמתחשק לי לעשות לא לעשות ולחיות שם בשרון על החשבון של הברון אבל אני עומד כמו חמור ולא עושה דבר הוא מגרד קצת את האור עד שזה פשוט נשבר מה שמתחשק לי לעשות זה לקחת שוט ולהציף על השטויות שמתחשק לי לעשות אבל אני עומד כמו חמור ולא עושה דבר ומגרד קצת את האור אז זה פשוט נשבר פעם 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 פעם